سلام. كفتة جاف كفتة جاف كفتة جاف ميديو اوك كفتة جاف اوك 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 بن اوك تخلص اوك تخلص اوك جور ميديو جور اوك תכניס רגל, את רגל ימין בפנים, את רגל ימין. שתי מצלמות, כבוד. תגיד דמת, תוריד את הראש, תוריד את הראש, תוריד את הראש. תוריד את הראש, תגיד דמת, תוריד את הראש, בן. תוריד את הראש, בן. תוריד את הראש. תוריד את הראש. כאן חוזר. סנסי, עמית, שתי מצלמות, כבוד. מצוין. הלאה, הלאה, בן, תלחץ. הלאה, תעבור לשושי גתמי, שושי גתמי, בן. קח את היד לשושי גתמי, ברך על הבטן, שושי. דרך על הבטן שושי גתמי. בדיוק, כנס, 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 תרים את האגן, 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 על הברכיים, בן, תכניס ברך, מצוין. רגל מול הירון, כמו כיסו. איזה כבוד. הלאה, פס. איזה כבוד. לקח אותו, מה נשאר? פס, פס, בן, פס, בדיוק פס. לצד שני, לצד שני, לצד שני, לצד שני, לצד שני, קפוץ, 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 איס, קפוץ, מצוין. קפוץ, עוד פעם, קפוץ, כן, כן. בדיוק. כימורה, כימורה, כימורה. כימורה, אמן, בדיוק. רגל מעל הראש, רגל מעל הראש, רגל מעל הראש, רגל מעל הראש, סגור, רגל מעל הראש. רגל מעל, סגור, איסו, תפוס, לא, כן, כמו שרק, איסו. תעבור, תעבור עם הגוף, כן? וואו! איסו. טוב מאוד, כן. בריח יד, בריח יד, בריח יד. מצוין. תחזור, על הברכיים, על הברכיים, על הברכיים, על הברכיים. ניס. מצוין, בן, טוב מאוד, בן, יופי, על הברכיים, בן, על הברכיים, בן. על הברכיים, בן. על הברכיים, בן, כן, תמשיך. בן, תנועה, בן, תנועה. כן, רגל. כן, שושי קטמי, שושי קטמי. כמו ששורו, ואז לא פה. איס. שרה, רעש, פה תאורל. יאללה, בן, בן, סבור ברכיים, סבור ברכיים, סבור ברכיים. תעביר את הרגל מעל הגוף, כן, תעביר את הרגל מעל הגוף. תעביר את הרגל מעל הגוף. טרנגל, טרנגל. מי אתה מי אותו? טוב, סגור את הטריינגל, בן, סגור את הטריינגל. תפוס את הרגל מלמטה, בן, תפוס את הרגל מלמטה. יאללה, יאללה, בן. סגור, סגור, בן, סגור. הלאה, לקום אליו, קום אליו, קום אליו, קום, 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 תראה את הבריח רגל שלך. הלאה, תמשיך בן, תמשיך. גלגול בן, גלגול, גלגול. גלגול.
גלגול, גלגול, קום אליו, קום, קום, קום אליו. קום אליו. קח את הגב, קח את הגב. Han, how old are you? 13. 14? 13. טוב, מצוין. גו, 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 טרנגל על היד, טרנגל על היד. עכשיו כבר אין לך, אין לך טרנגל על היד, אין לך. להעביר את הרגל מעל הראש, את הרגל מעל הראש, על הברכיים. פוס בה, פוס בה, פוס בה. נו, נו. This is no good. No good. Gua, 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 gav, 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 gav. Homoplat, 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 homoplat. Homoplat, no, no, no. Homoplat, no, no. Homoplat, Ben. Homoplat. Attack here. You sure? Yeah, good. Ready. That is good. אם הוא היה רחוק, אחר אתה חוזר את הרגל. מטליאו. הלאה, מטליאו, מטליאו, מטליאו. בווידאו. עוד מיד, עוד מיד.